מה קורה חברים? כאן קליסטניקס דן, ובסרטון היום טיפים לעליות כוח. פתיח ומתחילים. תרגיל לעליית כוח הוא תרגיל שמערב את כל השרירים בפלג גוף עליון, מהגב והחזה, טרייספס, בייספס וכתפיים, ואפילו הבטן נכנסת לעבודה. תרגיל לעליית כוח, כשמו כן הוא, דורש מאיתנו המון כוח כדי להצליח להביא את הגוף אל מעל המתח. אני ממליץ להצליח לפחות 10 עד 12 חזרות של מתח בצורה קלילה וטובה לפני שנדרשים לתרגיל. כמו שראיתם, את המתח ביצעתי בצורה חלקה ונקייה. כלומר, רוב הכוח הגיע מהגב שלי, ולא הייתי צריך להשתמש בתנופה מהרגליים כדי לעלות מעל המתח. ברגע שיש לי מספיק כוח בשרירי הגב, יהיה לי הרבה יותר קל להתאמן על עליית הכוח. עליית כוח דורש מאיתנו שני תרגילים עיקריים. הראשון הוא מתח גבוה, והשני בר דיפס. אם אתם יכולים לבצע בין 10 ל-12 חזרות של מתח בצורה קלילה ונקייה, אתם יכולים לעבור לשלב הבא, וזה האימון לעליית כוח בצורה הבאה. שלב ראשון ללימוד עליית כוח, נגטיב עליית כוח. שליטה ביגידה, כמה שיותר לאט ובעיקר במעבר. 5, 4, 3, 2, 1. שליטה במעבר. תרגיל שני ללימוד עליית כוח, זה התנופה, הסווינג. שהגוף עושה לפני שהוא עולה למעלה. חשוב מאוד שהסווינג יגיע מאזור השכמה בית חזה ולא מהבטן. אם נתנדד מהבטן, לא נצליח לעלות למעלה. כדי ללמוד איך לבצע את הסווינג לעליית כוח כמו שצריך, אני שם גומיה לפני המתח, ואני מחכה שהרגליים שלי יגיעו בספירה השלישית אל הקו של הגומיה. ברגע שהגוף רוצה לחזור אחורה בשנייה מספר 4, שם אני מבצע את העליית כוח. אחד, שתיים, שלוש. אחד, שתיים, שלוש. טיפ נוסף שיעזור לכם בעליית כוח זה לעבוד באימוני בסיס על מתח עם משקל. ברגע שאנחנו נוסיף משקל למתח רגיל ולאחר מכן נוריד את המשקל, כשניגש לעליית כוח יהיה לנו הרבה יותר קל. תוכנית אימון ממלצת לעליית כוח. שלב ראשון, נגטיב מסל אפ. לאחר מכן, מתח עם משקל, ובסוף לשחות מתח עם משקל גוף. לחזק את שרירי הגב שלנו ולתרגל את הסווינג והמעבר שהראיתי לכם בשלבים הקודמים. שיהיה לכם המון בהצלחה. לעוד תוכן איכותי וטוב מקליסטניקס דן, לא לשכוח לעשות סאב, לשתף לחברים ונתראה בסרטון הבא. בהצלחה.